פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת וירא שנת תשע"ו. הפרשה פותחת בהכנסת אורחים של אברהם אבינו ומסיימת בפרשת העקידה. אנחנו נעמוד היום בעזרת השם על פסוק אחד בפרשת העקידה, אבל לפני שנתחיל הייתי רוצה ברשותכם ללמוד קטע מהספר סדר היום על ענייני העקידה. מרן בית יוסף בשולחן ערוך, סימן א' סעיף ה', כותב מרן בית יוסף: טוב לומר פרשת העקידה ופרשת המן ועשרת הדיברות ופרשת עולה ומנחה ושלמים וחטאת ואשם. פירוש הדבר, אומר לנו מרן בית יוסף, טוב לומר פרשת העקידה בכל יום, ואומר המשנה ברורה בשם התז. פרשת העקידה כדי לזכור זכות אבות בכל יום, וגם כדי להכניע את יצרו, כמו שמסר יצחק את נפשו. צריך ללמוד את פרשת העקידה בכל יום, לומר אותה, כדי לזכור זכות אבות. אומר הספר סדר היום לרבי משה בן מכיר, ויתחיל בפרשת העקידה. הדבר הראשון שצריך לומר לפני פרשת המן ולפני עשרת הדיברות, לומר את פרשת העקידה. למה? מפני שאין לנו סמך על מה לסמוך, אלא על זכות אבותינו הקדמונים, והוא המקיים אותנו בגלותינו. זכות האבות היא המחזיקה אותנו בגלות. ומפני שעניין העקידה היה גדול במאוד מאוד, עניין העקידה היה עניין גדול מאוד, בין מצד העוקד ובין מצד הנעקד, גם מצד אברום אבינו שעקד את יצחק בנו, וגם מצד הנעקד יצחק אבינו. עד שהבטיח הקדוש ברוך הוא לישראל, שביום הדין, שישראל עומדים בצער מפני המקטרגים והמבקשים עלינו רעה, שנזכיר עקידת יצחק, ובזה לא נפחד משום עניין. מגיע ראש השנה, עם ישראל נידון בראש השנה, מי יחיה, מי להפך, קדוש ברוך הוא דן זכויות וחובות. אומר הקדוש ברוך הוא, תזכירו עקידת יצחק, ובזה אתם מסודרים. ואפילו עניין העקידה אין צריך לזכור. גם אתה לא צריך לזכור את עניין העקידה ולומר אותה, אלא שנתקע בשופר. ומתוך אותה שופר, שיש של עיל, אומרת הגמרא במסכת ראש השנה, אומר הקדוש ברוך הוא, תיקו לפוני בשופר של עיל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברום, ומעלה אני עליכם כי לא עקדתם עצמכם לפניי. ומהעיל יזכור ליצחק, ומיצחק הרי עקדה, ומתמלא רחמים בזה על כל עם ישראל. אין שטן ואין פגרה שיוכל לעם ישראל. ואם כן, כותב ספר סדר היום, ראוי לזכור עניין העקדה בכל יום ויום, קודם שנסדר תפילותינו. לפני שאתה מתחיל להתפלל, תגיד את פרשת העקידה. למה? כדי שיתמלא עלינו רחמים אלוקינו שבשמיים. אתה רוצה להתפלל לקדוש ברוך הוא שיתמלא עליך רחמים, ויקבל תפילותינו ותחינותינו בחמלה, ובעל נפש לא יבטל אותה בשום עניין, וגורם טובה גדולה לו ולכל זרו. אדם שאומר עקידה, זה יביא לו טובה גם בשבילו וגם בשביל הילדים שלו. ממשיך הסדר היום, ואיתה בזוהר, אין דבר שמעכב את מידת הדין ומונע מאיתו צרות ורעות כמו פרשת העקידה. אם אחמלה ליצן נגזר דינים על עם ישראל, מה מונע ממידת הדין לפעול כנגדנו? זה פרשת העקידה. כמו שנאמר, אל תעס לו מאומה, וזכות אבת הון יגן עליהון ממרין בישין.
זכות האבות תגן עלינו מכל מיני דברים רעים. אותם, סיבה נוספת לומר את פרשת העקידה, משום שבזכות העקידה נשבע יתברך שמו והתעלה, קדוש ברוך הוא נשבע לאברהם, בי נשבעתי נאום השם, ובאה השבועה שהוא נשבע, כי ברך ברכך, והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים, וככל אשר על שפת הים, וירעש זרעך את שער אויביו. פירוש הדבר, ואנו מבקשים מאת הקדוש ברוך הוא שיקבץ נפוצותינו מארבע כנפות הארץ ויפקדנו בפקודת ישועה ורחמים שלא ישלטו בנו שונאינו אלא שנשלוט אנו בהם וניקח מהם נקמתנו על כל הרע אשר הראו לנו. מה פועל יותר מאשר מעשה העקידה? אומר סדר היום לרבי משה בן מכיר, אתה רוצה לדעת איך אפשר להתגבר על האויבים? אם תגיד פרשה סעקדה בכל יום, תגיד אותה בכל יום, אתה מוגן. זה הזכות שמגינה שכל המרינבישין לא יוכלו לפגוע בך. זה פרשת העקידה לידיעת הציבור שמקפיד על המעשה העקידה, אז ודאי שיחזק אותם. אלה שלא אומרים, אז ודאי שידעו כמה חשוב לומר פרשת העקידה. אז אנחנו לפחות זוכים לפני התפילה לומר את פרשת העקידה, ובני עדות המזרח, בעיקר התימנים, נוהגים כמדומני לומר את זה גם במנחה, לפחות הבלדים, זה ודאי, כי התפללתי איזו תקופה אצל בלדים במנחה, ראיתי שהם אומרים את פרשת העקידה גם במנחה, אז יש לנו גם מנחה. אלה שאומרים את סדר המעמדות, אז יש להם גם בכל יום עוד פעם עקידה, אז ודאי שזכות העקידה ככל שאומרים אותה יותר, היא מגינה יותר על עם ישראל, כך כתוב כאן בספר סדר היום לרבי משה בן מכיר. במנחה, במנחה. אתה אומר עקידה במנחה? תראה, אני חושב שאתה צודק, כי יש כאלה שמתפללים שחרית בזמן מנחה. זה קורה. בכל אופן, אנחנו רוצים רק להביא נקודה אחת. ישנם אנשים שברוך השם מתעוררים סמוך מאוד לתחילת התפילה, ולא עולה בידם לומר פרשת העקידה. כדי שלא ייווצר מצב כזה שאדם יסיים את התפילה ולא יזכיר אף מילה בעניין העקידה, תקנו לנו להזכיר אותה. אז בשני וחמישי ודאי מזכירים אותה. אנא מלך חנון ורחום, זכור והבט לברית בין הבתרים, ותיראה לפניך עקידת יחיד. בקורבנות עצמם מוזכר עוד כמה פעמים, אבל אנחנו מדברים על אלה שהתפילה מתחילה אצלהם מהודו. היות והתחילה מתחילה מהודו, אז יוצא שהם לא הזכירו את פרשת העקידה, כי בעקידה מיד לאחרי זה שוב פעם מזכירים את עניין העקידה. אבל יש מקום אחד שבני עדות ספרד ונוסח ספרד אצל האשכנזים מזכירים את זה פעם נוספת. והדבר הזה הוא פלא מופלא. בנפילת אפיים אנחנו מזכירים פסוק שאמר אותו חבקוק הנביא בשעה שהוא התנצל לפני הקדוש ברוך הוא על מילה של ביקורת שהוא השמיע כנגד מידת הדין. זה נמצא בפרק ג' בספר חבקוק. תפילה לחבקוק הנביא על שגיונות. חבקוק הנביא מבקש סליחה מהקדוש ברוך הוא על שגגה שיצא מפיו. הוא אמר איזה ביקורת מסוימת על הנהגת הבורא יתברך. אומר חבקוק הנביא, השם שמעתי שמעך יראתי. שמעתי שמעך, מה זה? אז צריך לקרוא שם את הרד"ק, את מארי קרא. השם פועלך בקרב שנים חייהו, בקרב שנים תודיע, ברוגז רחם תזכור. הפתע הזה
אומרים אותו בכל העדות. אצל נוסח אשכנז, כהו כאן מסיימים, אין לזה המשך. ההמשך הוא המשך התפילה. בנוסח ספרד הוסיפו לזה, ברוגז עקדה תזכור וברוגז תמימות תזכור. ואצל בני עדות המזרח הוסיפו גם ברוגז אהבה תזכור. מה זה ברוגז רחם תזכור? אומר הרד"ק, אולי אני אקדים כל מיני אבן עזרא, בשעת הרוגז, כשאנו בפחד, בשעה שהקדוש ברוך הוא כועס עלינו והביא על עם ישראל מידה של פחד, מידה של פחד, אנשים מפחדים היום, צאו לרחובה של עיר, חנויות ריקות, אנשים שגרים בירושלים, אנשים לא מסתובבים ברחובות, קניונים ריקים, אם יש קניון שכבר עובד אז אין לו חשמל, אבל לא עובד, אנשים לא באים, שום דבר, הכל ריק, אנשים מורידים על ירידה של 70% מההכנסות, פחד. אנשים בתחנת אוטובוס, אף אחד לא עומד רגוע, כל אחד מחפש, אולי הגיע מישהו לתת לו איזה טפיחה על השכם. בא לראות, כל אחד בלחץ, מפחדים. אומר הנביא, ברוגז, כשאנחנו בפחד, מבקשים אנו מהקדוש ברוך הוא, רחם תזכור. תזכור רחם, מה זה רחם? אומר הרד"ק, בזמן הרוגז והאף, שהוא זמן הגלות, תזכור להם אהבת אבותם. כמו שנאמר, וזכרתי להם ברית ראשונים, הוא יהיה רחם אחד מן הרחמים, כלומר, תזכור להם רחמך. כמו שכתוב, זכור רחמך, השם וחסדיך, כי מעולם המה. אומר הרד"ק, ובדרך הדרש, רחם בגימטריה אברהם, אברהם 248, ורחם 248. חשבון זה כחשבון זה. כלומר, תזכור להם ברית אברהם. ברוגז רחם תזכור, תזכור את אברהם אבינו. באו מתקני התפילה ואמרו, לא רק נשאיר את אברהם אבינו בפרונט, אלא נציף גם את יצחק ויעקב. אז ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקדה תזכור, וברוגז תמימות תזכור. אברהם זה רחם, כי זה הגימטריה שלו, עקדה זה יצחק, ויעקב אבינו זה תמימות, אשתם יושב אוהלים, זה יעקב אבינו. אם ככה יוצא, שגם אם לא הזכרת את פרשת העקדה, אז לפחות שלא יעבור תפילה אחת בלי שהזכרת את זכות העקדה, אז יש נפילת אפיים. ברוגז רחם תזכור, ברוגז עקדה תזכור, ברוגז תמימות תזכור, גם בשחרית וגם במנחה. זה לכל הדעות אומרים את זה. רק אלה שאומרים תחנון, יש כאלה שמחפשים לברוח מזה, גם מהדבר הזה, מה שאפשר פחות להגיד יותר טוב, ואין שמחה יותר גדולה, שתראו שהגבאי נותן מכה, אומרים קדיש, אתם רואים כולם מבסוטים, אני אומר, זה דבר מיוחד, הורס שמחה לכולם בלב, ברוך השם, 5 דקות פחות. בכל אופן, למדנו מכאן שלא יעבור עלינו אפשרות כזאת שלא להזכיר את עניין העקידה. אנחנו בסך הכל נמצאים 45 ימים אחרי ראש השנה, וכולנו יודעים שכל עניין ראש השנה מבוסס על עניין העקידה. תקיעת שופר, אמר הקדוש ברוך הוא, תקעו לפניי בשופר של העיל. סדר הזיכרונות, ועקידת יצחק לזרוע היום ברחמים תזכור. עניין ההליכה לתשליך למקום שיש בו דגים, לזכור את עקידת יצחק. הכל סובב מסביב העניין של העקידה, וכמדומני שבני עדות המזרח אומרים, בתפילת המנחה של יום כיפור אומרים את פרשת העקדה לפני מנחה של יום כיפור, כי בחלק מהדעות היה מעשה העקדה ביום הכיפורים, כך כותב הרקנתי, אף על פי שבמדרשים לא כתוב ככה, במדרשי חז"ל כתוב שזה היה בראש השנה. טוב, אנחנו בעזרת השם רוצים לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא, וממנה לעמוד על פסוק אחד שנמצא כאן בפרשת העקדה. אבל קודם כל נתחיל ברעיון נפלא של הגאון רבי אלחונון וסרמן, השם ימקום דמו. רבי אלחונון וסרמן בספרו קובץ הערות, בקטע האחרון של הספר, הוא עומד על שאלה עצומה. הוא שואל מה העניין של זכירת העקידה שכולם מבקשים, ועקידת יצחק לזרוע היום ברחמים תזכור, עוד פעם עקידה ועוד פעם עקידה, אתה מנסה לזכור אותה, מה העניין של העקידה? שואל הספר
קובץ הערות, כל יהודי שתגיד לו להחליף את העולם הזה בעולם הבא, מתוך מצוות קידוש השם, הוא יעשה את זה בשמחה. מה זה להעביר עולם חולף בעולם נצחי? עולם הזה חולף, כל אחד יעזוב את העולם הזה בעזרת השם בסיום שנות חייו ב-120 שנה. אז כולם בעזרת השם עוזבים את העולם הזה. אם יש לך אפשרות לעזוב את העולם הזה מתוך קידוש השם, מי לא ילך לעשות את זה ברצון או בססון? שואל הספר רב אלחונן וסרמן, השם יקום דמו, שהוא עצמו כידוע לכולם, גם עלה על המוקד, גם נשרף על קידוש השם, וההרצאה שלו שהוא נתן לבני הקהילה שלו לפני שהם עלו על המוקד, שלא יעלה עליהם שום הרהור של חס וחלילה הרהור על למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה, כי הם הולכים עכשיו כולם לעלות לקורבן, אם הולכים לעלות לקורבן, שלא יהיה פיגול במחשבה שלהם. שואל רב אלחונן וסרמן, אז מה העניין הזה שכל הזמן עקידת יצחק, מבקשים על עקידת יצחק, זוכרים את עקידת יצחק, מה יש בזה? כך שואל רב אלחונן. והוא אומר תשובה נפלאה לאור הדברים שדיברנו בשבוע שעבר, למי שזוכר. בשבוע שעבר, בסיומה של השיחה, הבאנו את הדברים של אור החיים הקדוש, ביחד עם דברי הנציב מוולוז'ין, בהעמק דבר, ביחד עם הספר אוזניים לתורה. חיברנו שלושה מפרשים ביחד, כאשר הם שואלים שאלה, אור החיים הקדוש הראשון שמקשה את זה, הרי בפרשת לך לך עצמה, נאמר לאברהם אבינו 4 פעמים שיהיה לו ילדים, ויסחה לגוי גדול, קדוש ברוך הוא אומר לזרעך אתן את הארץ הזאת, והיה זרעך כעפר הארץ, קדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו כל הזמן ילדים. על פי רבינו בחיי גם הבטחה שהקדוש ברוך הוא הבהר לו זכרך הרבה מאוד, הבטיח לו שיהיה לו ילדים הרבה, הוא אומר זה לשון של ילדים, כשיהיה היי לך והיי לשרה יהיה לך ילדים. אם ככה, מה מבקש אברהם אבינו? ואומר ריבונו של עולם, מה יהן כל מה שהבטחת לי? כמו שקראנו בשבת שעברה, אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. אמר אברהם אבינו, כל זה לא שווה, מה תיתן לי? ואנוכי הולך הררי ובן משק ביתי ודמשק אליעזר. כל ההבטחות שאתה נותן לי לא שווה שום דבר. למה לא שווה? כי אין לי ילדים. אומר לה הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אשר לא יירשך זה, אשר יצא ממאיך הוא יירשך. ויוצא אותו החוצה, ויאמר הבטנה השמיימה וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ואומר לו כה יהיה זרעך. עד כאן הפסוקים. הזכרנו בשבוע שעבר, למי שזוכר עדיין, שבשעה שאברהם אבינו קיבל את ההבטחה, שואל אור החיים הקדוש, הבטיח לו הקדוש ברוך הוא אחרי הפרידה שלו מלוט, אמר לו הקדוש ברוך הוא, יהיה לך ילדים כמו עפר הארץ. הנה נקרא את הפסוק בפנים, כי את כל הארץ אשר אתה רואה לך אתננה ולזרעך עד עולם, ושמתי את זרעך כעפר הארץ, אשר אם יוכל איש למנות את עפר הארץ גם זרעך ימנה. מבטיח לו הקדוש ברוך הוא יהיה לך ילדים כמו חול. שואל אור החיים הקדוש, אם זה לא מוצא חן בעיניו, מה פתאום הוא יתעורר עכשיו ואומר ריבונו של עולם, מה תיתן לי ואנוכי הולך הררי? השבוע שעבר אמרנו שאברהם אבינו חזר ממלחמת ארבעת המלכים, הוא חזר מזועזע. למה הוא חזר מזועזע? כי הוא פגש במלחמה הזאת את הילדים של שם בן נוח. שם בן נוח באו להילחם כנגד אברהם אבינו. הם חברו ביחד עם אמרפל, אמרפל הוא נמרוד. חברו צאצאי שם ביחד לאמרפל, הוא כדר לעומר מלך אילם, כדי ללחם באברהם אבינו, להשמיד את אברהם אבינו ביחד למלוט. אברהם אבינו הרג את כולם, לא נשאר מהם זכר. ואברהם אבינו חוזר הביתה, והקדוש ברוך הוא רואה מה מתחולל בלב שלו. ואומר לו, אל תירא אברהם. אומר המדרש, מה נאמר אל תירא? לפי שהיה ירא אברהם משם בן נוח. אמר, איך אני יכול לפגוש אותו? הרי הרגתי לו את כל הילדים, מי יודע מה הוא יעשה לי? במדרש תנחומא כתוב, אמר, שמא יקללני, עוד יכול לקלל אותי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא, אין לך מה לפחד. לא רק שהוא לא יקלל אותך, עוד ייתן לך מתנות ועוד ייתן לך ברכה. וכך היה, פוגש אותו שם בן נוח, מה כתוב? הביא לו לחם ויין, ויברכהו ויאמר. והביא לו יחם היה, אבל בירך אותו, ברוך אברהם לכל עליון, וברוך כל עליון אשר נתן צריך בידיך. מי זה צריך? האויבים שלך, הילדים שלי. ברוך השם שהקדוש ברוך הוא נתן לך את הילדים שלי והרקת אותם.
ככה אומר לו שם בנוח. פוגש אברהם אבינו את הילדים של שם בנוח, ואומר, ריבונו של עולם, אם אתה הולך לתת לי ילדים כאלה, לא רוצה ילדים. לא רוצה ילדים. אני מוכן להסתלק מן העולם ערירי, בלי ילדים. מי ירש אותי? דמשק אליעזר. אליעזר ימשיך את המהלך שלי. כך אומר אור החיים הקדוש, כך אומר נציב מוולוז'ין, כך אומר אוזניים לתורה. אמר לקדוש ברוך הוא, אין לך מה לדאוג. אשר יצא ממאיך, הוא יירשך. הילד שיוולד ממך, הוא יירש אותך. מה שאמרתי לך חול, זה לא הכוונה ילדים בדרגה רוחנית של חול. הילדים שיהיו לך אחרים לגמרי. מה יהיה לך ילדים? הוא אומר לה, הקדוש ברוך הוא, הילדים שלך יהיו כמו כוכבים, ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט לה השמיימה, וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זריך. יהיה לך ילדים כמו כוכבים מהבחינה הרוחנית, ויגיעו למדרגה רוחנית גבוהה. כמה כוכבים יש? מיליונים, אבל... כמה יש כוכבים? מי אמר לך שצריך להיות הרבה? ככוכבים, כמה כוכבים יש? מי אמר לך שצריך להיות רבים בעולם? יהודי אחד שווה... התורה אומרת, יהיה לך ככוכבים. אתה יודע כמה כוכבים יש? כוכבים? מי אמר לך שהם רבים? זה נקבע באיכות או בכמות? כוכבים, אמר אברהם אבינו, אם אתה מתכוון לתת לי חול, לא רוצה ילדים. אז מה הקדוש ברוך הוא עשה לו גם וגם? אז באמת אחרי העקידה, בפרשת השבוע שלנו, אמר לו הקדוש ברוך הוא שילוב. מה אמר לו? כי ברך ברכך והרבה הרבה את זרעך ככוכבי השמיים וכחול אשר על שפת הים. נעשה שילוב בין כוכבים לחול. ברמה רוחנית יהיו כוכבים מההון. הכמות יהיה בעזרת השם כמו חול. השאלה איזה חול? נו, אז זה כבר הקדמה. בעזרת השם, כשיבוא משיח, אתה תשאל אותו את השאלה, אוטוטוטו פה. תשאל אותו את השאלה, איפה אנחנו כמו חול? בעזרת השם, גם על זה נקבל תשובה. טוב, רבותיי, עד כאן הדברים שדיברנו בשבוע שעבר. בא הגאון רבי חנן וסרמן, ומסביר על פי זה את היסוד של העקידה. אומר רבי חנן וסרמן, אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, אם אין לי בן שממשיך אותי, לא רוצה ילדים. לא רוצה ילדים. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אשר יצא ממאיך הוא יירשך. בן שלך ימשיך אותך, יצחק אבינו, ימשיך את הדרך שלך, אין לך מה לפחד. הקדוש ברוך הוא נותן לו את אברהם אבינו, והשם פקד את שרה כאשר אמר, וברוך השם יצחק גודל, וישמעאל איתו בבית, אומר עם השרה, גרש את בן האמה הזאת, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני יצחק. אל תדאג, אברהם דואג, מה, לשלוח את ישמעאל? אומר, כל מה שתאמר אליך שרה ושמע בקולה, למה? כי ביצחק יקרא לך זרה. הבן שלך, יצחק אבינו, הוא ימשיך את המורשת, הוא ימשיך את עברת השם, כל מה שעשית בעולם להרבות חיילים להשם ולתורתו, יצחק אבינו ימשיך. אברהם רגוע. מגיע גיל 37, אומר לו הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, את יצחק ועלהו לעולה. אומר אברהם אבינו, אני לא מבין. הרי אמרת לך ריבונו של עולם, אם בן לי מי שימשיך אותי, אני לא רוצה ילדים. ילדים שאני אלך איתם ברבי עקימה עם הבוגבו כדי להראות לכולם שיש לי ילדים, אין לי מזה אינטרס. מה האינטרס שלי? שיהיה ילד שימשיך את המהות שלי, שימשיך את הקו שלי, שימשיך את המהלך שלי בעבודת השם. יש ילד כזה, אני טוב, אם לא, לא רוצה ילדים. מבטיח לו הקדוש ברוך הוא, יצא בן שימשיך אותך. נולד בן כזה, מגיע לגיל 37, אומר הקדוש ברוך הוא, קח אותו, שחוט אותו. אז אם היה ליצחק אבינו כבר 10 ילדים, שהוא התחתן בגיל 18 וכבר נולדו לו פעמיים תאומים, וברוך השם יש לו בגיל 37 10 ילדים, אז יש המשך. אבל יצחק אבינו רווק, עדיין לא עם תולדות. אם אני שוחט אותו, אין מי שימשיך את הקו שלי. אז חוזר את הבקשה של אברהם אבינו, אם אין לי בן שימשיך אותי, מה אני מבקש? אני רוצה למות ערירי, ומי שימשיך אותי הוא דמשק אליעזר. אז נתת לי בן, הבטחת לי שזה ימשיך אותי, בסוף אתה אומר לי לקחת אותו ולשחוט אותו. אומר הספר, קובץ יערות של רבי חנן וסרמן, זה היה הניסיון הגדול. שניסה הקדוש ברוך הוא את אברהם אבינו, וזה היה הניסיון הקשה של העקידה,
שאותו בן שהוא העמיד אותו כדי לרשת, את אותו מורשת שאברהם אבינו העמיד בעולם, נדרש עכשיו אברהם אבינו לקחת את הבן הזה ולהעלות אותו לעולם. כן. נכון. היום אתה יודע שהוא אמר לו להקוד אותו. היום אתה אומר שאמר לו להקוד אותו. אבל משמה הוא לקח סכין? כדי לחדד את העיפרון. הוא לקח סכין כדי לשחוט. טוב. קדוש ברוך הוא, ככה הבינך את חטאך אשר אתה ועלה הוא לעולה. איך מעלים עולה? איך מעלים עולה? איך מעלים עולה? ועלה הוא לעולה. איך מעלים עולה? תסביר לי איך מעלים עולה. אתה יודע איך מעלים עולה? אתה יודע איך מעלים עולה? זה הכוונה. טוב, רבותיי, אני רוצה בעזרת השם לעמוד על פסוק אחד בעקידה. בעקידה, לאחר שאברהם אבינו לוקח את הבן שלו ושם אותו על המזבח וקושר אותו, בא אליו מלאך ואומר לו, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה. טוב, אומר אברהם אבינו, אולי בכל זאת משהו, שום דבר לא, אל תעשה לו כלום. בא המלאך ואומר לו בדבר השם, יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך, את יחידך ממני. אומר הקדוש ברוך הוא, בואו נקרא את הפסוק קודם, ויאמר אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי, כי ירא אלוקים אתה, ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. אברהם אבינו לוקח את העיל, ולקח אותו תחת בנו, ויקרא אברהם שם המקום ההוא, השם יראה, אשר יאמר היום בהר השם יראה. מה זה הפסוק הזה? אומר כאן רש"י, השם יראה, כפשוטו, כתרגומו, השם יבחר ויראה לו את המקום הזה, להשרות בו שכינתו, ולהקריב כאן קורבנות. מבקש אברהם אבינו בקשה מהקדוש ברוך הוא. מה הבקשה? אני מבקש לך ריבונו של עולם, במקום הזה שעקדתי את הבן שלי, זה יהיה מקום שבחרת אותו ותבחר אותו לנצח, למקום של השראת השכינה והקרבת הקורבנות. ומדרש אגדה, אומר רש"י, יראה עקדה זו לסלוח לישראל בכל שנה ולהצילה מן הפורענות, כדי שיאמר היום, ביום הזה, בכל הדורות הבאים, בהר השם יראה אפרוש של יצחק צבור ועומד לכפרה. מה כתוב כאן? ביקש אברהם אבינו בקשה, יגיע ראש השנה בעזרת השם, והבנים של יצחק יעמדו לדין, אשר יאמר היום זה ראש השנה. ביקש אברהם מהקדוש ברוך הוא בקשה, בכל שנה בראש השנה תזכור להם עקדת יצחק, אשר יאמר היום ראש השנה בהר השם יראה. חז"ל בפסיקתא רבתי מביאים שם נוסח הרבה יותר חזק. אמר אברהם אבינו, ריבונו של עולם, אתה הרי יודע כמה השטן בדרך ניסה להטריד אותי וניסה למשוך אותי ולעכב אותי מהעקידה. בא השטן לאברהם אבינו, אמר, תגיד, אתה באמת חושב שהקדוש ברוך הוא רוצה שתשחט את הבן שלך? אתה באמת חושב ככה? הקדוש ברוך הוא שאסר, כתב בתורה לא תרצח, ייתן לך לשחוט את הבן שלך? הוא רק רצה לנסות אם אתה הולך. יצאת מהבית, לקחת חמור, שמת עצים, הראית את הנכונות שלך, אתה יכול לחזור הביתה. בדרך הוא מנסה לפתות את יצחק, סלע נהר בדרך, ועם כל זה אברהם אבינו לא מדבר עם השטן אפילו מילה אחת. אומר אברהם אבינו, כשם שאני אטמתי את אוזניי מלשמוע את דבריו וסגרתי את פיו מלענות לו, כך בשעה שיבואו בניי לדין לפניך בראש השנה, ריבונו של עולם, תעשה אותו דבר. אני סגרתי את האוזניים, לא רציתי לשמוע אותו, לא דיברתי, הייתי כחרש לא ישמע וכאילם לא יפתח את פיו. ריבונו של עולם, יבוא ראש השנה, השטן ינסה לקטרג על הילדים שלי, תעשה אותו דבר, סגור אוזניים, סתום פה, אל דבר איתו. זה מה שביקש אברהם אבינו. נו, הבקשה הזאת מובנת. מה הבקשה שמבקש אברהם אבינו? ריבונו של עולם, אני מבקש שהמקום הזה יהיה מקום קבוע, שתשרה בו את שכינתך, ובמקום הזה יקריבו קורבנות. רבותיי, זה לא מובן, פשוט לא מובן. למה לא מובן? כי בשעה שאברהם אבינו הלך לעקידה, אומרים חז"ל בפרקי דרב אליעזר פרק ל"א, אומר רבי ישמעאל, כיוון שהגיע לאותו מקום, הגיע להר המוריה,
הראו הקדוש ברוך הוא באצבע לאברהם אבינו, ואמר לו, זה המזבח. הוא המזבח שהיה אדם הראשון מקריב בו מקודם. הוא המזבח שהקריבו בו קין והבל. הוא המזבח שהקריב בו נוח ובניו. ואיבן שם אברהם את המזבח. מה זה המזבח? אצל נוח כתוב, ואיבן נוח מזבח. מה זה המזבח? אומרים המפרשים בפרקי דרבי אליעזר, המזבח זה המזבח המפורסם. אותו מזבח שהאדם הראשון הקריב עליו, וקין והבל הקריבו, ונוח הקריב, שם יקד גם אברהם אבינו את יצחק בנו. המזבח המפורסם. מה? כן. רואים מזה אתה לומד שהוא כיבד אותו? כן. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברוי. טוב, רבותיי. אברהם אבינו מקבל מהקדוש בחורה, הנה זה המקום. שם היה אדם הראשון, שם היה קין, הבל ונוח. הוא יודע שהמקום הזה כבר הקריבו בו בעבר. חוץ מזה, כותב הרמב״ם בהלכות בית הבחירה, כותב הרמב״ם, פרק ד' הלכה א', מקום המזבח מכוון הוא ביותר. המזבח שבנו במקום שקנה דוד המלך מהרב היבוסי, הוא מכוון ביותר. וידוע, כותב הרמב״ם, הוא מסורת ביד הכל, שהמקום שקנה אותו דוד בגורן הרבנה, הוא המקום שבנה אברהם אבינו את המזבח, והקד עליו את יצחק בנו, והוא המקום שבנה בו נוח שיצא מן הטבע, והוא המזבח שהקריבו עליו קין והבל, והוא הקריב אדם הראשון קורבן כשנברא. ומשם נברא. מאיפה נברא אדם הראשון? אומרים חז"ל, אדם הראשון נברא ממקום המזבח, מהר המוריה. מה הוא בדיוק ברא משמה? אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, פרק י"ב. חיבה יתרה חיבב הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, שבראו ממקום טהור וקדוש, ומאיזה מקום לקחו? מבית המקדש. הקדוש ברוך הוא ברא את אדם הראשון ממקום שנקרא בית המקדש. אומר המבאר שנקרא בית הגדול, על פי דרבי אליעזר. וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. מה זה האדמה? עפר מהאדמה. מה זה מהאדמה? מהאדמה המפורסמת, אומר הבית הגדול. המיוחד שבאדמה, ואיזה הוא? זה בית המקדש. והטעם שנברא האדם ממקום זה, כדי שיהיה רחוק מן החטא ולא יהיה מהיר לחטוא. אותו דבר במדרש רבה, פרשה י"ד עוד חטא. אומר רב ברכיה ורב חלבו בשם רב שמואל בר נחמן. ממקום כפרתו נברא, כמו שנאמר, מזבח אדמה תעשה לי. אומר הקדוש ברוך הוא, הרי אני בורא אותו ממקום כפרתו, והלוואי יעמוד. יוצא שהמקום שנקרא הר המוריה, מקום המזבח הוא מקום יצירת אדם הראשון. משם הוא נוצר, שם הוא הביא ביום השמיני לבריאה, הביא קורבן, קין והבל, ואחרי זה נוח, ואחרי זה אברהם אבינו. אם ככה נשאל את השאלה, אז מה הבקשה שהוא מבקש? אני מבקש לך, ריבונו של עולם, בבקשה תשרה את שכינתך כאן במקום הזה, בטח שישרה את שכינתו במקום הזה. הוא כבר 2,000 שנה משרה את שכינתו במקום הזה. בתחילת הבריאה הוא משרה את שכינתו. אז מה הבקשה? מה הבקשה שעכשיו הוא מבקש ממנו להשרות את שכינתו? זו השאלה שאנחנו רוצים לשאול. שאלה מספר 2. שאלה מספר 2 שאנחנו רוצים לברר. כתוב בחז"ל, בראשית רבה, פרשה נ"ו, ילקוט שמעוני, מזמור ע"ו בתהילים, על הפסוק ויהי בשלם סוכו. אומרים חז"ל, מלכי צדק מלך שלם קרא לירושלים בשם שלם. אברהם אבינו קרא לירושלים באיזה שם? יראה. אשר יאמר היום בהר השם יראה, זה השם. אמר הקדוש ברוך הוא, מה אני עושה עכשיו? מלכי צדק שבא לפני אברהם אבינו קרא לזה בשם שלם. אברהם קרא לזה בשם יראה, אז מה אני עושה? מה אני עושה? אני עושה שלום במרומיו. מחבר את שניהם ביחד. ירו שלם.
נו, בעצם הקדוש ברוך הוא עשה שלום, אבל לא קוראים לזה בשם ייראה. איך קוראים לזה? ירו. ירו זה לא ייראה. מביאים הספרים מדרש, מדרש פליאה. שואל המדרש, מה ירושלים? אומר לה, ההוא. זה התשובה של המדרש. ההוא, א' ה' ו'. שואל הספר חידושים וביורים, מה המדרש שואל ומה המדרש עונה. אומר הספר חידושים וביורים, המדרש שואל, אם קוראים לזה ירושלים, אז זה לא יראה ושלם. זה ירושלם, זה לא אותו דבר. אומר לי, ההוא, הקדוש ברוך הוא לקח את האלף והה' מיראה, ועשה מזה וו. אם הוא לקח את ירו, אלף זה אחד, ה' זה חמש, ביחד זה שש, לקח ועשה מזה וו. אז שאומר יראה, י' ר' וו, וו זה אלף והה' ביחד, זה יראה. מה יראה? מה יראה? מה פתאום ירושלם? שואל המדרש. אומר לי, ההוא, א', ה', ו'. טוב. רבותיי, אנחנו רק ניקח עוד תשובה אחת. ידוע לכולם שתוספות אומר במסכת תענית, בדף ת' ז', שהשם של ירושלים נקרא בשם ירושלם. ירושלם. אנחנו לא קוראים לזה ירושלם. אנחנו קוראים לעיר הזאת בשם ירושלים. זה השם שלה. בכמה וכמה מקומות בתנ״ך זה כתוב ירושלים מלא עם יוד, ברוב המקומות זה כתוב חסר, אף על פי שהניקוד הוא בחיריק. לא, לא. בנביא בתנ״ך מופיע ירושלים, מופיע, עקבו הרוב המקומות חסר, וחלק כתוב גם מלא, כתוב בפסוק, ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, כתוב ירושלים מלא. אם ככה נשאלת השאלה, אומר לנו הספר, תוספות אומר, שקוראים לזה ירושלים, אנחנו רואים בכמה מקומות שכתוב ירושלים. אומר המגלה עמוקות, אמנם השם שלו בשם ירושלים, אבל הקדוש ברוך הוא הוסיף לו יוד משמו, מהשם שלו. למה? כי בשמותיו של הקדוש ברוך הוא שאינם נמחקים, שזה הוויה ועדנות ואלוקות ושקי ואהיה, בכל השמות האלה יש לך יוד. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אוסיף יוד בשמי, כדי שידע שמי שחיבר את שתי השמות היה הקדוש ברוך הוא, לכן קוראים לזה ירושלים על שמו. בא רבינו בחיי בפרשת חוקת ואומר, מה פתאום? הסיבה שקוראים לזה ירושלים, כמו שקוראים לאוזניים אוזניים ועיניים עיניים ורגליים רגליים וידיים ידיים, ולפה קוראים פה ולא פיות, ולאף קוראים אף ולא אפיים. למה? למה לפה קוראים פה ולשיניים קוראים שיניים? למה אתה לא קורא לזה פיות? אומר רבינו בחיי, כל דבר שיש לך שניים הוא נקרא בשם עיניים, אוזניים, ידיים, רגליים. אף יש לך אחד, קוראים לזה אף. נחריים, יש לך שתיים, אז זה נחריים. אבל דבר שיש לך רק אחד, קוראים לו פה. שיניים, יש לך הרבה, קוראים לזה שיניים. עד שהיה ירושלים רק של מעלה, בלי ירושלים של מטה, קראו לזה ירושלם. אבל אחרי שבנו ירושלים של מטה, אז קוראים לזה בשם ירושלים. מאיפה הוא לוקח את זה? זה גמרא, במסכת תענית בדפי, אומרת הגמרא, אומר הקדוש ברוך הוא, לא אבוא בירושלים של מעלה, עד שאבוא בירושלים של מטה. שואלת הגמרא, ומעיקה ירושלים של מעלה? אומרת הגמרא, אין. דכתיב ירושלים הבנויה כעיר שחוברה לה יחדיו, אז יש שני ירושלים, גם של מעלה גם של מטה. אז מה שאומר לך תוספות שקוראים לזה ירושלם, כשאין בית המקדש, אבל כשיש בית המקדש קוראים לזה בשם ירושלים. טוב, עד כאן דברים נפלאים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. הקדוש ברוך הוא לא יודע מה לעשות. מצד אחד מלכי צדק קרא לזה בשם שלם, אברהם קרא לזה בשם יראה, אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? בוא נעשה שלום במרומיו. מה יעשה שלום במרומיו? יקרא לזה ירושלים. יופי. מי קרא לזה ראשון? אברהם אבינו או מלכי צדק? מלכי צדק, מלך שלם. כמה זמן היה מלכי צדק לפני אברהם אבינו? כמה? פחות מ10. 10 דורות מנוח ועד אברהם. שם בנוח הוא 9 דורות.
הוא בן של נוח. התשע דורות יש מאברהם אבינו, משם עד אברהם אבינו. אברהם אבינו למד בישיבה של שם. למד. איפה הקובץ של הראש ישיבה? אתה נותן שם? תקרא קודם כל שלם יראה. זה השם של זה. קודם כל השם, מה שקרה מזה מלכי צדק, שלם. אומר הקדוש ברוך הוא, מלכי צדק קרא לזה שלם, אברהם אבינו קרא לזה יראה, מה אני אעשה? נחבר, נעשה שלום ממרומיו. תעשה שלום ממרומיו, תקרא לזה שלם, יראה. זה שאתה קורא לזה ירושלים זה לא שלום ממרומיו, אתה פוגע במלכי צדק שאתה שם אותו שני. רבותיי, אומר היפה תואר, תירוץ פצצה. כתוב בגמרא, במסכת נדרים דף למד ב', שהקדוש ברוך הוא לקח את הכהונה מזרעו של שם והעביר אותה לאברהם אבינו. למה? בגלל שברגע שאברהם אבינו יצא ממלחמת המלכים, יצא מלכי צדק לקראתו, וכשהוא יצא לקראתו, כתוב בפסוק, הוא בירך אותו. ברוך אברהם לכל עליון, וברוך כל עליון אשר מגן צריך מידיך. קודם כל הוא מברך את אברהם אבינו, אחרי שהוא ברך את אברהם הוא עובר לברך את מלכי צדק, את הקדוש ברוך הוא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מברך קודם כל את אברהם ואחרי זה אותי, אתה ממך לא תמשיך הכהונה. לקח הקדוש ברוך הוא את הכהונה והעביר אותה לאברהם אבינו. אתה כהן לעולם על דברתי מלכי צדק, אומרת הגמרא, מביאה הגמרא פסוק בתהילים. יוצא שהפך להיות אברהם אבינו הכהן הגדול. אם ככה אומר הספר יפה תואר, אם הקדוש ברוך הוא לקח את הכהונה ממלכי צדק והעביר אותה לאברהם, אז אברהם נהיה כהן. אם אברהם נהיה כהן, אז מי קודם בראש? נותנים לכהן בראש, לכן הוא קרא לזה בשם ירושלם, בגלל שאברהם אבינו נהיה כהן, אז נותנים לו כבוד בראש. בספר ציץ השדה אומר המחבר שהיות ואברהם אבינו נפטר לפני שם בנוח, שם בנוח נפטר 35 שנה אחרי אברהם אבינו. חשבון פשוט מאוד. אברהם אבינו נפטר לבית עולמו, בן כמה היה יעקב אבינו? הלו, בן כמה? 15, נכון מאוד. הוא היה בן 15. הקדוש ברוך הוא לקח אותו 5 שנים לפני הזמן, למה? כדי שאברהם לא יראה, יוצא אותו לתרבות רעה, את עשיו. מה כתוב? כשרבקה הייתה מעוברת והתרוצצו הבנים בקרבה, אומר רש"י, איפה הם התרוצצו? הלכו לעבודה זרה, אז שם, אז רצה לצאת עשיו, הגיע ליד ישיבה, אז מי רצה לצאת? יעקב, מה כתוב? עברה ליד ישיבתו של שם ועבר, רצה יעקב לצאת. יופי. איפה היא הלכה לה? ותלך לדרוש את השם. את מי הלכה לשאול? שם בנוח, אברהם עוד היה חי. בגיל 15 נפטר אברהם אבינו. שם בנוח ועבר היו בהלוויה של אברהם אבינו, אומר המדרש. מתי נפטר שם? כשיעקב אבינו היה בן 50 שנה. שהוא היה בן 50 שנה, אז הוא נפטר. מאיפה אנחנו יודעים? תסתכלו ברש"י, בפרשת תולדות, בקטע האחרון של רש"י. עושה רש"י את החשבון של השנים של יעקב אבינו, אומר, בגיל 63 קיבל את הברכות, הוא הגיע לחרן מתי? בן כמה הוא היה? 63, הוא קיבל ברכות. מתי הוא הגיע לשם? 77. איפה היה 14 שנה? שיבת שם ועבר. אבל רש"י לא כותב שם. אומר רש"י, והיה תמון 14 שנה בישיבת עבר. שואל השפתי חכמים, איפה שם? למה אתה לא מזכיר אותו? אומר השפתי חכמים, כשיעקב הגיע לישיבה, הוא כבר לא היה חי. הוא הגיע לישיבה בגיל 63, כבר שם לא היה חי, לפי שנפטר כשהיה יעקב אינו בן 50 שנה. כשהוא היה בן 15, והוא הלך לישיבה שנאמר, אשתם יושב אוהלים, אומר רש"י איזה אוהלים? אומר רש"י שם ועבר, שם עוד היה חי. אבל כשהוא היה בגיל 77, 63, כבר שם נפטר. יוצא ששם חי עוד 35 שנה אחרי אברהם אבינו. אומר הספר ציץ השדה, אם הוא חי בחיי אברהם אבינו עוד 35 שנה, אז נותנים כבוד למי שנפטר קודם. היות ואברהם נפטר קודם, אז הוא קרא לירושלים בשם יראה, ואחרי זה שלם. טוב, יש לנו תשובה נוספת של ציץ השדה. רבותיי, אני רוצה ללכת לתשובה שלישית, ואולי רביעית.
ואבותיי, יש כאן יסוד עצום, ממש יסוד עצום, בספר שנקרא בשם ים דרך. שימו לב. אני רוצה אולי להציב שאלה, שאלה מאוד מעניינת, שעד הרבה הציבור אולי יעזור לנו לפתור את השאלה. ישנם אנשים שהם טובים במהותם. אתם מכירים אנשים כאלה? ישנם אנשים במהות שלהם אנשים טובים, טובים, טובים. איך אומרים? הוא גוש זהב. אתם מכירים את הביטוי הזה? אין האדם הזה לא מסוגל לעשות רע לאף אחד. הוא רק יעשה טובות, רק מחפש לעשות טובות. אי אפשר להוציא אותו משלוות הדעת. הוא רגוע, הוא תמיד רילקס, אין לו, אתה לא מוציא אותו משיווי משקל. אתם מכירים בני אדם כאלה? כל אחד מכיר את עצמו, לא? יש מישהו יותר טוב ממני? אבל אני אומר, רבותיי, באמת, אתם תעברו, תמצאו כאלה בני אדם. בבית הכנסת הוא הראשון שבא, והוא סוגר והוא פותח, והוא איפה שצריך הוא עוזר וצריך להביא, בספסלים הוא מביא, צריך ללכת לפה. הוא תמיד נמצא ותמיד זמין, ואף פעם לא מפריעים לו, ואף פעם לא העירו אותו. הוא תמיד התעורר כבר לפני חצי שעה, למרות שאתה שומע שהוא עוד נוחר כשהוא מדבר איתך, אבל הוא אומר שהוא כבר ער הרבה שעה. הכל בסדר, הכל טוב אצלו, הכל טוב. הוא טוב במהות. רבותיי, יש באומות העולם, אני לא רוצה לסנגר עליהם, אבל יש באומות העולם אנשים טובים. אתם שמעתם מזה? או שאני ממציא משהו? שמעתם, איך קוראים לזה? חסידי אומות העולם. חסידי אומות העולם, אנשים שבזמן השואה, כשהגרמנים, רחמנא ליצלן, חיסלו את היהודים, תפסו גרמנים יהודים, שמו אותם במרתפים, שמו אותם בעליית הגג, מתוך סכנה. אם יתפסו אותם, הורגים את היהודים ביחד איתם. והם עשו את זה. למה? או בגלל אינטרסים שהיהודי היה חבר שלו, עשה איתו עסקים, או בגלל שהוא היה גוי טוב. יש מושג, גוי טוב. מה? אני לא יודע. אמרתי, אני לא רוצה לסנגר עליהם. אבל אני שואל, אומר לך, מציאות. ישנם יהודים כאלה, ישנם גויים כאלה. אבותיי, אני רוצה לספר לכם סיפור שקרה לא מזמן. לא עליכם ולא על אף אחד מישראל, אישה צעירה בת 32, הייתה צריכה השתלת כליה. השתלת כליה. היא פרסמה בכל הארגונים, היא צריכה כליה אחרת, המצב שהולך ומדרדר. פרסמה בכל העיתונים בארץ. כל עיתון. דרושה קריאה, זה סוג דם זה וזה. המוצא מי שיבוא יעשה חסד הצלת אמא של ילדים. בין המקומות שהיא פרסמה את המודעה היה בעיתון שנקרא ג'רוזלם פוסט. שמעתם פעם עיתון כזה? יש עיתון באנגליזית. יוצא בירושלים, נקרא ג'רוזלם פוסט. כתבה את זה שם באנגלית, אני פשוט, אני מעתיק שמוע. סיפר לי בן אדם, אמר, ככה היה המעשה. פרסמו את זה בג'רוזלם פוסט עם טלפון, ומתקשרת אישה לחולה. שלום, את פרסמת דרושה כליה? כן. אני רוצה לתרום לך כליה, יש לי סוג דם כזה, ואני רוצה לתרום לך כליה. מי את? אומר, אני מגרמניה. נמצאת כאן בארץ עכשיו, בחופש, במלון בירושלים, ואני רוצה לתרום לך כליה. אני יכולה להיפגש איתך, כמר אומר, אני קופסת אלייך למלון. באה למלון, נכנסת למלון, יושבת אישה, מקורה בגרמניה. אישה גרמנית. מגרמניה. מה פתאום עולה בתעתך לתרום כליה? אומרת לה, גויה, תשמעי, אבא שלי היה נאצי. אני לא יכולה לשאת את זה שאבא שלי רצח יהודים. לא יכולה לשאת את זה. אז מה אני עושה? יש לי סורי מצפון. אני באה לפה לארץ, כאן אני נחה, אני נמצאת בין יהודים, חיה בין יהודים, נחה בין יהודים, תורמת ליהודים, מפגינה עבור יהודים, אני הכל בשביל היהודים. קראתי שאת צריכה כליה, אמרתי, או, אני אתרום אחד בשבילך, אולי ככה, יהיה לי המצפון שלי, יהיה לו שקט. שומעת את זה, היא לא יודעת מה לעשות, מותר לקחת ממנה, אסור לקחת ממנה, היא לא יודע. אמרה, טוב, אני אהיה איתך בקשר, נעשה בדיקות רפואיות, נראה אם את מתאימה. ירדו לבני ברק. נכנסה הבעל של האישה או האישה, לא יודע מי, נכנסו לגאון שר התורה, מרן הגאון רבי חיים קניאסקי, כותבים על הדף את השאלה ושאלו, האם מותר לקחת ממנה כליה, גויה, מותר לקחת ממנה כליה, אסור לקחת כליה, כפרה, מצפון.
אומר רב חיים, גם את הלב שלה את יכולה לקחת. מה השאלה בכלל? קחי מה שאת יכולה לקחת, תקחי ממנה, מה השיפור בכלל? תקחי הכל, טוב? רבותיי, גוי טוב? גוי טוב, אבא שלו נאצי. גויה מוכנה לתת כליה, מוכנה לתת כליה. לא ראשי, מצפון, לא מצפון, נותנת. רבותיי, אתם רוצים לשמוע סיפור? סיפור. אני משנה קצת את הפרטים. יום שישי שעבר, שישי שעבר, לא, חצי שנה. שישי שעבר, שבעה ימים. השעה 16:00, זוג ירד מירושלים לכיוון מושב בדרום, שם הם אמורים לשבות בשבת. השעה 16:00, הם צריכים להגיע למושב שנמצא בין אופקים לבין נתיבות. יורדים מצומת בית קמה, לוקחים ימינה, לפנות שמאלה ברעת, יורד הכביש עד הצומת של נתיבות אופקים, לא דוחר, קוראים לצומת הזה שם. מגיעים, איך קוראים לזה? בית גדי, טוב. מגיעים, עושים ימינה, שמאלה נכנסים, מגיעים ליד רהט. ברוך השם, אתם מכירים רהט בטרי, אתם יודעים מה זה בארמית. פתאום אשן יוצא מהמנוע. אשן, מהר ירד לצד לפני שהוא מי יודע איפה הולך להיכנס, באיזה אוטו שבא מולו. יורד מהכביש, חונה על הצד, מדליק אורות חנייה, איזה אשן, נכבה המנוע. כשהוא יוצא, חצי שעה לפני שבת, אישה עם ילדים באוטו, נו, מה עושים עכשיו? הוא צריך להגיע. יש לו עוד 20 דקות נסיעה, צריך להגיע. אך שאתה מוריד את כל הכלים והמזוודות והילדים והלולים, צריך להגיע. עוצר האוטו, שם אורות חנייה, מגיע ערבי. ערבי, אתם צריכים עזרה? נו, אבל ודאי צריך עזרה. הוא צריך עזרה. אני אקח אתכם. הוא מסתכל עליו ואומר, בטח תיקח, השאלה רק לאיפה תיקח אותנו. תיקח אותנו אולי לעולם שכולו טוב במפורת יוסף, אישה ושלושה ילדים. מה יכול להיות טוב מזה? מה, אקח אתכם? בטח אקח אתכם. יופי. חבר'ה אומר, עוד מעט שבת. הוא רוצה להוציא להם את הנשמה עוד לפני שבת. שבת, לא? עוד מעט שבת. יופי, יודע שבת. חבר'ה אומר, אל תחלמו, תשימו הדברים על האוטו. אני אקח אתכם. מה הוא עושה? מה הוא עושה עכשיו? כמובן, הוא צלצל למשפחה שלו, אומר, חבר'ה, אני נמצא פה, האוטו עולה באש, נשרף, המנוע, הלך, עדי השמן, הבצ'ה, קיצור. אבל אני עולה, יש כאן דרוזי, יש כאן ערבי. הם לא ישאלו אותו, תגיד, מה אתה, איך קוראים לך, אתה דרוזי, אתה ערבי, אתה מוסלמי, אתה צ'רקסי, אתה מאבו עלה, אתה מאבו ירד, מאיפה יודעים? ערבי, מה עוצר, ערבי? מי, מה? עולים או לא עולים? לאיפה? עולים לאוטו. טוב. אומר הערבי, תעלו, נעוד בשפעת. עולה. טוב. אומר הערבי, ילדים, חברים, אל תשאירו פה כלום. כל מה שאתם משאירים באוטו, יבוא ערבים, ישרפו לכם האוטו. יבוא ערבים, יענועו, בן פורט יוסף מנטור הקרטה. יבוא ערבים, ישרפו לכם האוטו. בקיצור, כמובן, הוא התחיל להגיד שמה ישראל השם אל כנוח העולה, ואמר גם שיר השירים אשר לשלמה, ישקן משקוטפי, הוא אמר את הפסוקים של התארה, כבר הכל כבר התחיל להגיד. עכשיו, הוא ידע, והוא גומר, אמר לידים, אגיד אדון עולה, בקיצור, קיבלו על מחות שמי. לקח אותם או לא לקח אותם? נו, עד יש ערבי טוב או אין ערבי טוב? עד מה אמרתם שערבי טוב, איפה הוא נמצא? נו, עד איך זה מסתדר? איך זה מסתדר? נו, עד יש טוב או אין טוב? אין טוב. נו, אז יש מושג כזה, לא? אז הוא לא ערבי, אז הוא בדואי, אז הוא לא בדואי, הוא גשש, הוא גם שירת בצהל. בן פורת יוסף. פתרנו את הפתרון. רבותיי, יש מציאות של אנשים אפילו שאינם יהודיים, ואני לא רוצה לסנגר. יש אנשים מאומות העולם, אנשים טובים. יש מושג כזה. יש יהודים טובים, ודאי וודאי. שלושה סימנים יש באומה זו. רחמנים, ביישנים, גומלי חסדים. זה הסימן של האומה. טובים! רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. ישנם אנשים שהם טובים במהות שלהם. אתם יודעים מה זה טובים במהות? זה בן אדם שלא מסוגל לצער את השני בכלל בחיים לא. אין לו מושג כזה לצער שני. אין לו מושג לעשות רע לזולת. אין לו מושג כזה. הוא כולו טוב.
הוא עד כדי כך טוב שהוא לא מסוגל לראות שהשני מצטער, לא מסוגל לראות. אם הוא רואה שמישהו יש לו, נחתך לו האצבע, נחתך לו האצבע ויש קצת דם, אתם יודעים מה הוא עושה? מה הוא עושה? לא, הוא סוגר את העיניים, הוא בורח. הוא לא יכול לראות אדם שמצטער, לא מסוגל לראות. אין, לא מסוגל לראות. אתמול מסרתי שיעור במקום מסוים, אומר לי בן אדם, אני לא מסוגל להוציא נשמה של בעל חיים. לא מסוגל. ואני לא מכניס לפה דבר שבעל חיים הרגו אותו בשבילי. לא אוכל לא דגים ולא בשר. לא אוכל משהו שהיה בו נשמה, הרגו אותו כדי שאני אוכל. איך קוראים לזה? צמחוני? טבעוני? לא, הוא לא אוכל, רק ירקות. תימהוני. אוכל רק ירקות ורק עוגות ורק לחמים. זה מה שהוא אוכל. נראה גם ככה, כזה שכיף כזה. טוב, ברוך השם. שאלתי אותו, יהודי יקר וחביב שלי, מה אתה עושה אחד בלילה, אתה יושן, ופתאום אתה רואה איזה אחד עופף לך ככה עם התקן כזה גודל. תקן, אתם יודעים מה זה תקן? ג'וק, המכונה בלעז ג'וק. מהשחורים הגדולים, עם העיניים עושה לך ככה. ככה. מה אתה עושה באחד בלילה? הרי אתה לא נוגע בו. מה אתה עושה? אומר, אני קם מהמיטה, מדליק את האור, לוקח מטטה, ומוביל אותו אחר כבור לחדר מדרגות. אתה לא הורג אותו? לא הורג אותו. לא הורג אותו. אם יש לי סבלנות, אני תופס אותו, מכניס אותו בניילון, שם אותו מהטריסים, משחרר אותו. יופי. שאלתי אותו, ומה תעשה כשיש לך קינים? אתה לא רוצה להרוג בעלי חיים. אז איך תתגרד? איך תתגרד? הרי ברגע שאתה מתגרד, אתה מחסל אותם. טוב, אז הוא אמר שזהו באיזושהי בעיה, עוד לא קרה, הוא לא בדק את זה, מה עושים את זה. טוב, כנראה יעשה קרחת, יפתור את הבעיה. בקיצור, ישנם אנשים שבטוף שלהם הם כל כך טובים שהם לא מסוגלים להרוג ג'וק. ג'וק לא מסוגלים להרוג. שמעתם פעם דברים כאלה? תנו לחיות לחיות. או בא אליך ג'וק, אתה עומד עם תקן. משפחה רגילה, כל המשפחה נכנסת לעניין. האישה עם מטטה, הילדים עם זה, כולם ביחד. הולכים למלחמת עולם הראשונה עד שמצליחים לחסל אותו. שניים עם פליט מכל הכיוונים. עומד בן אדם באחד בלילה, הוא יורד מהמיטה, תופס אותו, שם אותו בלילה, יכול לצחיק אותו קצת, לשים אותו בשקית ולהוריד אותו לחצר, שילך בגינה רגוע. מה זה? טבעוני או תימהוני או מה שאתם רוצים. אבל הוא טוב במהות שלו. מה הוא טוב במהות? הוא לא יכול לגעת בבעל חי. אני אפגע בבעל חי? מה זה שאני אגע? הוא לא מדבר מצד הקבלה שיכול להיות שזה סבא שלו. הוא לא אומר, אולי סבא שלי יתגלגל בזה, לא. הוא לא נוגע בבעל חי, הוא לא נוגע. בסדר גמור. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. מאיפה אתה יודע אם הבן אדם הזה הוא טוב כי הקדוש ברוך הוא ציווה להיות טוב, או שהבן אדם הזה טוב בגלל שהוא במהותו הוא טוב? איפה תדע מה הבן אדם? בואו נלמד חז"ל. מאיכן למד אברהם אבינו? עולם מחדל, להיות בעל חסד. אברהם אבינו יצא לעולם, נהיה בעל חסד, פתח בתי תמחוי, והייתה אשל בבאר שבע, אכילה שתייה לבנה, אכילה שתייה לבנה. מאיפה הוא לקח את זה? אומרים חדל, הוא פגש את שם בנוח, מלכי צדק מלך שלם. אומרים חדל, במדרש שוחר טוב בתהילים, הוא פוגש את מלכי צדק מלך שלם ושואל אותו, תגיד, איך יצאתם מן הטבע? באיזה זכות יצאתם? הוא אומר לו שם בנוח, שנה שלמה לא ראינו שינה לעינינו, לא ישנו שנה. שנה שלמה לא ישנו. זה מאכלו ביום, זה מאכלו בלילה, זה אוכל אחרי צהריים, זה אוכל בשתיים בלילה, זה אוכל בשלוש, זה אוכל בארבע, גם חיות. גם אני, אומר לו שם, גם שני אחים שלי וגם אבא. עוד אבא אומר, מסכן הכי גדול. פעם אחת לא נתן לאריה בזמן, הכניס לו כזה ג'יפה, נתן לו כזה מכה שהפך את נוח להיות אינווליד. אתם יודעים מה זה להיות בספינה, נכה? אין לך שום תנאים שם, לא עגלה, אין ביטוח לאומי שם, אין כלום שם. נכה בטבע, הפך אותו להיות נכה.
נו. אומר אברהם אבינו, ומה השם בנוח שעשה חסד עם הבהמות החיות והעופות, יצא מן התיבה בשלום, אני אלך לעשות חסד עם בני אדם. מיד והייתה אשל בבאר שבע. רבותיי, הולך אברהם אבינו ומקים בתי תמחוי, שאנשים יאכלו, וחופר בארות שאנשים ישתו, ועושה חסד וחסד וחסד, תיתן אמס ליעקב, חסד לאברום, אברום זה חסד. שלישי למילה, הוא חולה, הרופא ייתן לך שחרור לשבועיים בכפר המכבייה, רק תנוח. הוא לא לוקח חופה בשלישי למילה, יושב בפתח חול כחום היום, בחוץ 60 מעלות חום, אין מעברר, אין מסגן, יושב בחוץ, מחפש סורחים, אומר לאליעזר, תעשה טובה, לך תראה, אולי מישהו נמצא בצומת. אומר לו אליעזר, רב אברום, ראש אישי ויקר, בחמסין הזה תראה גם זבוב לא עובר. אין זבובים, גם הם יצאו לחופש. 65 מעלות, באר שבע, מי מסתובב בחוץ, מה קרה לך? אי אפשר להאמין לך, אתם עבדים, אתם מאמין, אתה אי אפשר להאמין לך אתה. הולך אברהם אבינו לצומת, שלישי למילה. רואה הקדוש ברוך הוא, מה ככה? מיד מביא עליו שלושה מלאכים. או, ברוך השם, וירא תקראתם. או, רצים, יש אורחים. מי בא? ערבים. מי מסתובב בחמסין הזה? מי? ערבים. כי ערבים נדמו לו. באים ערבים. תעשו הביתה, בבקשה. יופי, בראבו, הכל בין. מכניס אותם, תחצו רגליים, יורישתו תחת העץ, מכילו, הכל בסדר גמור. אברום אבינו עמוד החסד של העולם. רבותיי, מאיפה אני יודע אם החסד שלו נובע מזה שאברהם אבינו הוא טוב, או מזה שאברהם אבינו עושה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותו? אולי אברהם כל מעשה החסד שלו כיוון שבמהותו אברהם אבינו הוא טוב. מה ההבדל בין אחד שבמהותו הוא טוב לבין אחד שעושה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו? אתם יודעים מה ההבדל? אם הקדוש ברוך הוא אומר לך לקחת את הבן שלך ולעלות אותו לעולה, אז אם אתה טוב במהותך שאתה טוב, לא תהיה מסוגל לעשות את זה. למה לא תהיה מסוגל? כי מישהו טוב במהות לא יכול לראות כשמישהו חותך את האצבע, לא יכול לראות חתולה נדרסת, הוא יוצא החוצה הראש, הוא עובר את הכביש, אתה בעל חיים נדרס, הוא לא יכול, הוא כולו טוב. אבל אחד שהוא טוב כי הקדוש ברוך הוא אמר להיות טוב, ואותו קדוש ברוך הוא שאמר להיות טוב אומר לך לקחת תרנגולת ולשחוט אותה ולאכול אותה, ואותו קדוש ברוך הוא שהוא טוב אומר לך לקחת בהמה לשחוט אותה ולאכול אותה, אז מי קובע אם אתה טוב או לא טוב? הקדוש ברוך הוא קובע. כשאתה רוצה לדעת מי טוב כיוון שבמהותו הוא טוב, או מי הוא טוב כשהקדוש ברוך הוא ציווה להיות טוב, מה נקודה? נקודת הבדיקה היא שהקדוש ברוך אומר, קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת ועלהו לעולה. אם תעשה את זה, זה סימן שאתה ירא אלוקים. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, 9 ניסיונות שנתנסית מקודם, לא נגדו אחת מהם, לא נגדה את המידה שלך. הכל הלך ביחד עם המידה שלך. לך לך מארצך, לא נוגד את המידה של החסד. ניסיון של שרה בבית פרעה, לא נוגד את החסד. בבית אשת אבימלך, אבימלך גם לא נוגד את החסד. ברית מילה, גם לא נוגד את החסד. כשאתה מגיע למידה לקחת את יצחק אבינו ולהעלות אותו לעולה, זה יכול לעשות מישהו שהוא נמצא בקבורה. מי שוחט? מי לוקחים שוחט? מי שנודל במזל? מאדים. מה זה מזל מאדים? המידה שלו היא מידת הקבורה, זה המידה שלו. אומר הקדוש ברוך הוא, עד עכשיו לא התנסית. אם אתה כולך חסד כי אתה בן אדם טוב במהות, או שאתה עושה חסד, למה? כי הקדוש ברוך הוא ציווה. כל מי שאומר שהקדוש ברוך הוא רחמן, משתקים אותו, אומר את הגמרא מסכת ברכות. מתי? שהוא אומר, העניין הזה של שילוח הכאן, זה נעשה מתוך רחמים. אומר חז"ל, משתקים אותו, הכל זה גזירות. הקדוש ברוך הוא נותן לנו מצוות כדי לצרף אותנו, אומר הרמב"ן במצוות שילוח הכן, שהוא בא לדבר על הביור של הרמב"ן. לקדוש ברוך הוא, אומר הרמב"ן, לא אכפת לו אם ישחטו את הבהמה מהגרון או יעשו לה את זה מהעורף. לקדוש ברוך הוא לא אכפת אם נאכל פרה או שנאכל חזיר. מה אכפת לקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא רוצה לצרף אותנו
אמרת השם צרופה, כדי שאנחנו נהיה אחרים. המצווה שנאכל פרה ולא חזיר, כדי שאנחנו נהיה אנשים טובים יותר. שנשחט אותה מהצוואר ולא מהעורף, למה? כדי שנהיה טובים יותר. כי המצוות נועדו לצרף אותנו. אותו קדוש ברוך הוא שציווה על חסד, אותו קדוש ברוך הוא אמר, תיקח את הבהמה והחסד שתעשה איתה, כשתשחט אותה, תאכל אותה, תברך עליה, זה התיקון הכי גדול שלה. עשית חסד עם הבהמה, עשית חסד. מה אמר רבנו הקדוש לאותו עגל שנכנס לו מתח החליפה? מה אמר לו? לך כי לכך נוצרת. מה הוא אמר? דבר לא נכון. תחליט בריאתך, יאכלו אותך צדיקים, יאכלו אותך תלמידי חכמים, יהיה להם כוח, ילמדו תורה. אין לך עילוי גדול יותר לבן אדם, לבהמה שאוכלים אותה צדיקים. אין לך עילוי גדול יותר לפרי שלוקחים אותו צדיקים ומברכים על הבורא פרי העץ. מידת החסד ומידת הדין נמדדת מה הקדוש ברוך הוא אומר. הוא קובע מה זה חסד, הוא קובע מה זה טוב, הוא קובע מה צריך לעשות. כשבן אדם טוב בעצמותו, אומר הבן אדם, אני לא יכול לראות שחיטה, לא יכול לראות שחיטה. אני לא יכול לראות ברית מילה, לא יכול. מה זה? אני טוב במהות לא רואה דם. לא מסוגל לראות דם. אומר הקדוש ברוך הוא, את זה אני רוצה לבדוק. מגיע הניסיון העשירי, אני רוצה לבדוק. אם הטוב שלך נובע מזה שאתה עצמך טוב, או זה נובע ממה? זה נובע כי הקדוש ברוך הוא ציווה אותך. אחרי שאברהם אבינו לוקח את הבן שלו ומעלה אותו לעולה תחת, ומעלה אותו לעולה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה. מה קרה עכשיו? עכשיו ראיתי שכל פעולות החסד שלך מאיפה הן יוצאות? כל פעולות החסד שלך יוצאות ממהות אחת. מהי המהות הזאת? המהות היא מה הקדוש ברוך הוא ציווה, ירא אלוקים אתה, זוהי עמידה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל ללכת הלאה. מלכי צדק היה מלך שלם. מלכי צדק עשה חסד כדי לבנות את השלמות של עצמו. אברהם אבינו התעלה עליו ואמר, אני בונה את החסד שלי במידת היראה מהקדוש ברוך הוא. זוהי המידה שעליו אני בונה את המידה שלי. אם ככה רבותיי, נגיע לפרשת העקידה. מבקש אברהם אבינו, קדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אני מבקש ממך שהמקום הזה שעקדתי את בני, המקום הזה יהיה לנצח מקום של השראת השכינה ומקום שיביאו עליו קורבנות. שאלנו שאלה, מקום שיקריבו עליו קורבנות? מקריבים כבר לפני אברהם אבינו, 2000 שנה קודם כבר הקריבו קורבנות. מהמקום הזה נוצר אדם הראשון, על מה אתה מדבר? רבותיי, יש הבדל עצום בין כל הקורבנות שהיו קודם לבין הקורבנות שהביא אברהם אבינו. מה ההבדל? פשוט מאוד. כל הקורבנות שהביאו קודם, אנשים הביאו מיוזמתם הפרטית. הקדוש ברוך הוא לא אמר לאף אחד להביא קורבן קודם. האדם הראשון חטא ביום שישי. שבת לא שקע חמה. היה לו אור 36 שעות עד מוצאי שבת. מוצאי שבת נהיה לו חושך. אמר אדם לחווה, הלילה הזה אנחנו מתים. חושך, אנחנו מתים הלילה. לקח עשה אור משני אבנים, ברך בורא מאורי האש, וחיכה למוות. במקום שיבוא המוות, הפציע השחר. אור! אמר אברהם אבינו, כנראה שזה דרך העולם. חושך ואחרי זה אור. אברהם אבינו, אדם הראשון, באותו יום, יום ראשון בשבוע השמיני לבריאה, לקח אברהם אבינו את השור, שהיה אדם הראשון, לקח את השור בעל קרן אחת והקריב אותה לקורבן, שנאמר בתיתיו השם משור פר מקריב מפריס, את אותו שור. הקדוש ברוך הוא אמר לך להקריב? לא, מעצמו. חלף זמן, קין ברוך השם, היה לו יבולים. מה אומר קין? אני רוצה להביא לקדוש ברוך הוא קורבן, נתן לי ברוך השם יבולים. לקח יא קין מפרי האדמה, מה הוא הביא? הוא חזל מן הירות שבאדמה. לדעה אחת הוא הביא פשטן, לדעה השנייה הביא מן הסייפות, הביא מהזבל. זה הוא הביא לקדוש ברוך הוא. אמר, הוא בן כל לא אוכל את זה. וברוך הוא לא אוכל פירות. אז אם הוא לא אוכל פירות, מה אפשר לקחת לו זבל? העיקר האריזה.
תעשה אריזה, הוא בן כל אוכל, נעשה לו אריזה יפה, נשים למעלה סלופן, זהו. מה הקדוש ברוך הוא, מה אתה נותן לי זבל? והקדוש ברוך הוא לא שאל למנחתו של קין. אומר הבל, מה? קורבן, רעיון נפלא. מה עושה? מיד קין לקח ההבל אחרי שהוא ראה מה שקין עשה. וכתוב בפסוק, וגם קין, גם קין, גם הבל הביא, למה? הוא ראה את קין, אבל הוא כבר היה בשכל, מה הוא עשה? הביא מבחורות צונו, מהטובים שבצון, הכל יוזמה פרטית שלהם. נוח הביא קורבנות. מישהו אמר לו להביא קורבנות? אף אחד לא אמר לו. קדוש ברוך הוא אמר לו, מן הבהמת, מה תיקח 2-2, מן הבהמה הטהורה, תיקח לך 7-7. אומר רש"י בספר משלי, תן לחכם ויחכם עוד. ספר משלי פרק ט'. אומר רש"י, תן לחכם ויחכם עוד, זה נוח. אמר נוח, אם הטמאות הוא אמר לי להביא 2-2, למה הוא אמר לי להביא מהטהורות 7-7? סימן שהוא רוצה שאני אקריב. מיד ואי ונוח מזבח. קדוש ברוך הוא אמר לו, לא אמר לו, עשה את זה מעצמו. מה? מה שהיה מתושלח. מה היה מתושלח? אני שואל על מתושלח, הוא היה לפני נוח. אתה נשאל על מתושלח. מה שהיה מתושלח היה עם נוח. שבת? כן, הוא החדיר לו. כן, נו. אבל הוא החדיר כבר לאדם הראשון, הוא גם החדיר לו שבת. לא? ויכול השמיים וארץ וכל צבא? חמדה גנוזה לתת לך. איפה? חמדה גנוזה זה למשה רבנו. משה רבנו חמדה גנוזה. כן, בסדר, אבל אני מדבר על נוח. אתה מדבר חמדה גנוזה זה משה רבנו, זה לא נוח. זה לא נוח, מה שכתוב בינח ביום השביעי זה לא נוח. לא, אני אומר לנוח אחת מבנה טבע. כן. אחת כך הוא אמר, מבנה חלום. צוהר תעשה לטבע. כן, טבע וחלום, גימד זה ביחד איזה טבע. לא כתוב חלום. צוהר. צוהר ביחד עם זה יוצא שבת? כן. בדקת? כן. בדקת? כן. לא, אני אומר לך, אתה בדקת? כן. יצא לך שבת? כן. מצוין. טוב, רבותיי, אם ככה יוצא שכל הקורבנות שהיה קודם, הכל היה יוזמה פרטית. אדם הראשון הביא מעצמו, קין הביא מעצמו, הבל מעצמו, נוח מעצמו. הראשון שאומר לו הקדוש ברוך הוא בבקשה, קח בבקשה את הבן שלך ותעלה אותו לעולה, זה כבר לא מעצמו. זה הקדוש ברוך אומר לו, קח אותו ותעלה אותו לקורבן. זה הקורבן הראשון שהקדוש ברוך הוא אומר, לעלות אותו לקורבן. אם הקדוש ברוך הוא אומר לעלות אותו לקורבן, כאן זה לא נעשה מהרצון הפנימי של האדם. מה אומר שמואל הנביא לשאול? שאול חוזר עם הקורבנות ביחד עם הגג, מה הוא אומר לו? החפץ השם בעולות וזבחים? מה אתה רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה זבחים? כי שמוע בקול השם, הקדוש ברוך הוא רוצה שישמעו בקולו, שאמרתי ונעשה רצוני. הראשון בקורבנות שזה אמרתי ונעשה רצוני, מי הוא? אברהם אבינו הראשון. אומר אברהם, כמו שאני פעם ראשונה, מאז הבריאה הוא שמע מהקדוש ברוך הוא, שהיה אדם הראשון, והיה קין, והיה הבל, והיה נוח. אבל כל אלה שהיו קודם, מה היו? כל אלה היו קורבנות פרטיים שלהם, הם עשו את זה. הראשון שהקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את הבן שלך ותעקוד אותו, זה אברהם אבינו. כאן התנסה אברהם אבינו בקורבן שהקדוש ברוך הוא ציווה. ביקש אברהם אבינו שהמקום הזה יהיה מקום להשראת השכינה. שמה? שכל הקורבנות שהקדוש ברוך הוא מצווה, שאנשים יביאו כאן קורבנות בציווי של הקדוש ברוך הוא, שהמקום יעשה מקום של יראה. אם אלה הדברים בעזרת השם נוכל להבין שהקדוש ברוך הוא לא קרא לזה מלכי צדק מלך שלם ואחרי זה יראה. לא שלם יראה, אלא יראה שלם. למה? כי כל הקורבנות שהיה קודם, מי הקריב? אחרי האדם הראשון ואחרי קין ואחרי הבל, מי הקריב? שם בנוח הוא היה מקריב. למה? נוח לא יכל להקריב. למה לא יכל להקריב? הוא היה בעל מום, אריה נתן לו מכה, הפך אותו לנכה, הוא היה כהן בעל מום, שם יקריב! הוא קרא לזה שלם! למה הוא קרא לירושלים שלם?
כי הבאת הקורבנות שלנו לא נעשתה בציווי. זה רעיון שלנו לשלמות הפרטית שלנו. אמר הקדוש ברוך הוא, אבל אברהם לא הביא בגלל השלמות שלו. בגלל מה הביא אברהם? בגלל שהקדוש ברוך הוא ציווה להביא קורבנות. ציווה להביא קורבנות ממידת היראה של אברהם אבינו. משם יוצא הקורבן. אז איך קוראים לקורבן הזה? יראה שלם, זה ירושלים. עם אלה הדברים נוכל לסיים ברעיון נפלא נוסף של הים דרך. כולנו יודעים, ובזה בעזרת השם נסיים, כולנו יודעים שמלכי צדק מלך שלם איבד את הכהונה שלו. למה איבד את הכהונה שלו? משום שהוא הקדים את השם של אברהם לשם קדוש ברוך הוא. רבותיי, היה עוד אדם אחד, ימח שמו וזכרו, נבוכדנצר, שהוא הקדים את שמו של הקדוש ברוך הוא לשמות של כולם. אומרת הגמרא, מרודח בלדן בן בלדן הלך לישון ואמר לעבדים שלו שהעירו אותו אחרי צהריים, בשעה 6 אחרי צהריים. הוא יושם בן פורת יוסף, ישן ישן ישן, התעורר, מה, למה לא הערתם אותי ב-6? אמרו לו, אל תשאל, השעון חזר אחורה. אז זה לא שען חורף חזר מ-2 ל-1, חזר 10 שעות, מ-6 אחרי צהריים חזר בחזרה ל-8 בבוקר. למה אתם משקרים אותי? אמר, אדוני המלך, אנחנו אומרים לך, השעון חזר אחורה 10 מעלות, לא יכול להיות, חזר אחורה. אתה לא מאמין, תשאל, אמרו לו, באמת, חזר אחורה רוורס 10 שעות. מה זה? חזקיה היה חולה, והתפלל לקדוש ברוך הוא שיאריך לו חיים. קדוש ברוך הוא אמר, תן לי עוד, נתן לו עוד מה? החזיר את השמש אחורנית כמה זמן? 10 שעות, 10 מעלות אחורנית. ככה הוא אומר, בשבילו החזיר את השמש אחורנית? אומר, כן. מיד תשלחו לו מברק ברכה, מברק, מזל טוב, רפואה שלמה, אנחנו שומי ושונים. מי היה הסופר של אותו אוויל מרודח בלדן בן בלדן? מי היה? נבוכדנצר, הוא היה הסופר שלו, נבוכדנצר. מה לעשות? באו לכתוב מכתב, נבוכדנצר באותו יום לא הרגיש טוב, לא הגיע לעבודה. לא הגיע לעבודה, אומר, נו, תשלחו מברק, תשלחו. לקחו שם אחד, סופר, פתח את הכסת, כתב, לכבוד חזקיה המלך, לכבוד קרתא דירושלם, לכבוד אלוקים הגדול, לכבוד. כתב ושלח מכתב, שלח מכתב. גומרים לשלוח את המכתב, מגיע נבוכדנצר, רואה את הכסת פתוחה, את הנוצה מלאה בדיו. מה קרה? אומר המלך, מה קרה? איזה מכתב? חזקיה, שלחו לו מכתב, נהיה בריא ברוך השם. איך כתבת מכתב? שלום לחזקיה, שלום לירושלים, שלום לאלוקים הגדול. אמר נבוכדנצר, תקדם אתם נורמלים. כותבים מכתב לכבוד אלוקים הגדול וכותבים אותו אחרון? ככה כותבים מכתב? איך כותבים? שלום לאלוקים הגדול, שלום לקרתא דירושלם ושלום לחזקיה המלך. הוא אומר, אתה צודק, אבל השליח כבר יצא. אמר, תרוץ אחריו. אמר, אנחנו נרוץ, קריינא דאיגרתא אי ולאה בפרוונקא, בבקשה תרוץ אתה, יש לך כושר, אתה תרוץ. רץ, אומרת הגמרא, אפשר לחשוב כמה לרוץ, כמה הוא רץ? 4 צעדים, אומרת הגמרא, 4 צעדים, רץ, תפס אותו גבריאל, לא נתן לו לרוץ. אומרת הגמרא, אם הוא היה רץ עוד צעד אחד, לא נשתייר משונאיהם של ישראל שריד ופליט. עם ישראל היה נמחק מהעולם, נמחק מהעולם. בילקוט כתוב שהוא רץ 3 צעדים, רק כתוב בילקוט, בגמרא כתוב 4. אומרים חז"ל, מה זכה אותו נבוכדנצר? הוא זכה ש3 מלכויות שלטו בכל העולם, כולם מצאצאיו. נבוכדנצר הראשון, אחריו היה אוויל מרודח, והשלישי היה בלשצר. 3 שלטו בכיפה בכל העולם. שלטו, מה עשה נבוכדנצר? נבוכדנצר החריב את בית המקדש. נבוכדנצר זכה במרכאות להחריב את בית המקדש. בזכות מה? בזכות זה שהוא רץ לכבודו של הקדוש ברוך הוא, וכתב את הקדוש ברוך הוא לפני כולם. אותו ספרא כתב לכבוד חזקיה, לכבוד ירושלים, לכבוד אלוקים. הוא כתב אלוקים ראשון. אז מי שכותב אלוקים ראשון מקבל אחיזה בירושלים. מי קרא לקדוש ברוך הוא ראשון אדון? אומרת הגמרא, לא היה אדם שקרא לקדוש ברוך הוא אדון עד שבא אברהם אבינו.
אז אברהם אבינו הראשון שעשה אותו אלוקים הגדול, זה אברהם אבינו. מלכי צדק מלך שלם הקדים את שמו של אברהם לשמו של הקדוש ברוך הוא. אתה לא יכול להיות לקבל שליטה בירושלים. מי מקבל שליטה בירושלים? מי שקרא לקדוש ברוך הוא אדון, אז כותבים קודם כל יראה ואחרי זה שלם. בא חופץ חיים ואומר, אני לא מבין. בגמרא כתוב שהוא הלך 4 צעדים. במדרש כתוב שהוא הלך 3 צעדים. התכלית 3 או 4? אומר החופץ חיים, 3.5. פשרה. למעשה צעדים שלמים הוא הלך 3. אבל הוא הרים רגל אחת כדי ליצור את הרביעית, תפס אותו גבריאל. אז מי שמחשיב צעד שלם, אומר היה רק 3. מי שמחשיב גם חצי צעד, אומר 4. אומרת הגמרא, מי הייתה הבת של בלשצר? מי היה? ושתי. אם ושתי הייתה ממשיכה את המנוחה שלה, מה היה קורה? לא היה עם ישראל. למה לא היה עם ישראל? כי מה היה התוכנית של בעלה ביחד עם הומון? להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אז היה התוכנית הולכת יחד עם הומון בבשתי, לא היה עם ישראל. אומרת הגמרא, בא גבריאל ועשה לה זנב. כך כתוב בגמרא. אז היא לא יכלה ללכת המשתה. שואל החופץ חיים, מה אתם חושב שהיה לה זנב באמת? כמו לקופיקו? אומר החופץ חיים, לא. זנב פירוש הדבר סוף. כמו שהזנב של הבהמה זה הסוף שלה, בא גבריאל ועשה לזה סוף. למי? לבשתי. למה? כי 3 צעדים היה מלא, אז זה היה נבוכדנצר, אביל מרודח ובלשצר. עוד חצי צעד באוויר, זה היה של ושתי. בגבריאל, אותו גבריאל שתפס את נבוכדנצר, ועשה לזה סוף. וזה הוא חיסל את העניין. אומר המהרש"ו, בסיום תפילת 18, לפני שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא רוצים לפני חושי בונה, בייס המקדוש, במהרו ביומנו, מה אנחנו עושים? עושה שלום במרומיו. כמה צועדים צועדים אחורה? 3. כמה? 3. צריך לצעוד אחורה, יש כאלה שעושים את זה במקום, עושים ככה. הם חושבים שזה התעמלות מוקר. עושים ככה על המקום. זה דבר מעניין. אחד הדברים הכי יפים שאתם רוצים לראות, איך אנשים עושים עושה שלום ואיך עושים נפילת אפיים. זה פשוט דבר יפה. יש אנשים עושים עושה שלום, הוא לוקח עד סוף בית הכנסת. לוקח כאילו היה מסעית. היה לי פעם בעל תשובה אצלי התארח, מאחד מארצות הברית, לקחתי אותו לאיצקוביץ' למינכן. היינו בדרך להראות לו. בקיצור, אחד, הוא היה חדש, עשה עושה שלום, כמו טרקטור, העיף 3 אנשים אחורה. אפילו לא הסתכל, אין לו מראה, ואין לו כזה חיישני רוורס. לקח, הפיל 3 אחורה. 3. רק נגמר 18. כולם התחילו לצעוק, מה אתה לא יודע, עבר לפני המספר. הוא אמריקאי, בן פורת יוסף, לא הבין מילה אחת אנגלית. שואלתי, עברית, הוא אומר לי, מה הם אומרים? עזוב, אנשים כועסים, עזוב אותם, תירגע. זה בסדר, מה אני אסביר לו, יש לו נוצה כמו של טווס, אני אסביר לו עכשיו. אוי ורפני המספלל, ברוך השם שהוא יתפלל, ברוך השם. סעד זה נשמע. תראו, עושה שלום, יש כאלה שעושים עושה שלום על המקום. ככה עושים. זה עושה שלום. נפילת אפיים, יש כאלה שעושים ככה באוויר. ראיתם באוויר ככה? יש אחד עושה ככה. אחד עופה, עד הברכיים עושה. תקלו, נפילת אפיים עושה שלום, תקלו, כל אחד, מיליון אנשים, כל אחד עושה את זה אחרת. פשוט תופעת טבע. אדם עושה שלום, למה? אומר המהרש"ו. למה עושים עושה שלום 3 צעדים? לתקן את 3 צעדים של נבוכדנצר. מיליוני אנשים כבר צועדים 3 פעמים ביום, רוורס 3 צעדים. למה? לחפר את הנבוכדנצר על מה? שהלך 3 צעדים לכבודו של הקדוש ברוך הוא. ירוצן שיבונה בי סמידוש במהירו ביומנו ותן חלקנו בסוי רוסכו. ומה יהיה אז? ושם נעבודך איך? בעירה. למה לא בשלמות? כי מידת היראה של אברהם אבינו קודמת לשלמות של מלכי צדק מלך שלם. ושם נעבודך ביראה כמעולם וכשלים קדמוניות. אבל עד שיבוא משיח צדקנו, כולנו יודעים שהדרך בעזרת השם להיוושע מכל הצרות, זה באמירת עקדת יצחק בכל יום, היא המגינה לנו מן כל המרים בישין, והיא רצון שנזכה לגאולה השלמה מהרום ימינו אמן.